איך אנחנו נסנכרן את הלקוחות שלנו בין הדיינמיקס 365 לביזנס סנטרל, למייקרוסופט ERP? אז בסביבת ה-365 כמובן אנחנו נעשה את זה עם Power Automate בצורה מאוד פשוטה. בואו נראה flow עם 3 צעדים בלבד. הפלואו הזה יתחיל בצורה אוטומטית, אם אנחנו נגדיר שמשתנה לדוגמה סוג הלקוח ללקוח, אם הכנסנו מספר ח"פ, לא משנה מה אנחנו נגדיר בשביל שהפלואו הזה ירוץ. השלב הבא הוא ייצור לנו את הלקוח בביזנס סנטרל, הוספת צעד פשוט, ובשלב השלישי אנחנו נעדכן את מספר הלקוח בביזנס סנטרל בחזרה בתוך ה-CRM. בואו נראה איך זה קורה. אם אני מכניס כאן לקוח לדוגמה, מספר לקוח, שזה מה שמפעיל לי את הפלואו, אני שומר, ועכשיו בואו נראה את הפלואו שלנו רץ, ואם ניכנס לפלואו שרץ, נראה שהוא הצליח, נבוא לביזנס סנטרל, נרענן את המסך, ונוצר לנו כאן לקוח חדש, עזריאלי, עברה לנו הכתובת, עבר לנו האתר, כל השדות שרצינו שיעברו, הגדרנו שיעברו, וטיפ למקצוענים, לעדכן בחזרה את מספר הלקוח בדיינמיקס, שנוכל להמשיך לעשות את הממשק הזה לעדכונים נוספים. השדה ERP-ID יכיל את מספר הלקוח בביזנס סנטרל, וכמובן לא לשכוח לשים את השדה הזה לקריאה בלבד, שאנשים לא בטעות ישנו את זה. סינכרון בין דיינמיקס 365 למייקרוסופט ERP, בצורה מובנית, פשוטה, ללא שום פיתוח, ללא צורך בקוד. מעניין אתכם מייקרוסופט ERP ביזנס סנטרל? תשאירו לנו פרטים ונחזור אליכם לבדיקת היתכנות בהקדם. להתראות.